חזרנו, עכשיו אנחנו עם משפחה שהתגייסה כולה כדי לסייע למשק של סבא אברהם. שלום אברהם דניאל, חקלאי, משדה יצחק. אתה יכול להוריד כדי לדבר איתנו. מה העניינים? משתדלים שיהיה טוב. כמה שנים אתה כבר חקלאי? אנחנו חקלאים משנת 77. מה מגדלים? אנחנו מגדלים פרחים. קודם כל, אתה רואה מה אנחנו מגדלים. כן, הפרחים הם שם. תראה, אלוש, תראו את הפרחים קצת, כאילו... מגדלים פרחים. חבל על הזמן. בשנתיים האחרונות התחלנו גם לגדל ירקות. אלה, מה שאנחנו רואים, פלפלונים ו... כאלה קטנים, יפים. בייבי זה נקרא, מלפפונים, ועגבניות שרי. טוב, לפני הקורונה, למי שיווקת? אנחנו ככה, אנחנו את הפרחים... סוכריה. 30% לשוק המקומי לסיטונאים, ו-70% לבורסה בהולנד. ואת הירקות, לבורסה בהולנד. את הירקות אנחנו שיווקנו לא לרשתות, אלא לכל מיני סיטונאים. אבל כשפרצה הקורונה, התחילה הבעיה הגדולה. הבורסות סגרו את השערים, טיסות לא היו, וענף הפרחים נפגע מאוד קשה. גם בשוק המקומי לא יכולנו למכור, אולמות סגורים. זה אומר מה, להשמיד סחורה של דונמים? מה? כן, להשמיד פרחים. הנזק אצלנו עמד על 1,350,000 שקל בחודש מרץ ואפריל. איך מתאוששים מזה בכלל? קשה, זה לא פשוט. עכשיו, אבל בכל מה שקרה גם, היו גם דברים שחממו את הלב. הנכדה שלי הגדולה, עומר, שהיא חיילת, פעם אחת נכנסה הביתה ואמרה, סבתא וסבא, אני חייבת לשתף אתכם במשהו. אמרה, אוקיי. אמרה, אני הולכת לבקש חופשה חקלאית, כי אני רוצה לבוא הביתה ולשקם את המשק. וואו. אכן אחרי שבוע קיבלה את החופשה, גייסה את שאר הנכדות, ואכן התחילו לפעול בפייסבוק, והתחילו לבצע מכירות ישירות, בעיקר בירקות ועם הפרחים. זה לא שפתרנו לו את הבעיה הגדולה, אבל בכל זאת, אבל קודם כל, ברמה האישית, תחושה יותר. במקום הזה, שאתה רואה כמה הם רואים אותך. נכון. כנראה שלא רק פרחים וירקות אתה יודע לגדל כמו שצריך, אלא גם ילדים ונכדים. נכון. כי זה לא סתם הם קורה. מאוד קשורים אליי. תגיד, אפשר להיות אופטימי? קשה, אבל יש איזושהי טיפה אור בקצה המנהרה. משרד החקלאות נרתם לענף הפרחים והחליט לסייע. נכון שהנזק הוא היה בפרחים ב-130 מיליון שקל, ובתבלנים 50. הם השיגו 30 מיליון שקל, ובימים אלה הם מנסים לפצות את החקלאים. אבל זה לא דבר שיפתור את הבעיה. עכשיו, מעבר הבעיה הזאת הקשה, גם יש לנו תשומות מאוד כבדות. זה מחירי מים. אתן לך דוגמה. בחודש דצמבר אנחנו חייבים לחדש את האשרות של העובדים הזרים. משק כמו שלי מחזיקים 50 עובדים. וואו. זה 100,000 שקל, מעל ל-100,000 שקל, זה 2,200 שקל לכל עובד, אגרה. בחודש. אגרה. לא בחודש, לא, אגרה. בשנה, שנתית. זה כבר 100,000 שקל. מחירי מים מאוד יקרים. למרות שהוזילו אותם בתקופה האחרונה, אבל הם מאוד יקרים. אתן לכם עוד דוגמה. במשק אצלנו פעם את המים, אנחנו לא לקחנו אותו בחשבון בכלל, זה לא היה תשומה. זה לא הייתה לנו בעיה עם זה. אבל היום, המים עולים למשק שלנו 1,200,000 שקל לשנה. אגב, בשנים שבהם יש עודף מים בישראל בגלל ההתפלה, בגלל שהיו שנים גשומות, כמעט לא שואבים מהכנרת, אבל אפשר לעשות כסף לציבור, מה הבעיה? צריך לממן את כל תאגידי המים שנפוצו כאן לכל עבר. תגיד, איפה המשק שלך נמצא ולאן אתם משווקים? את מה אתה משווקים? איפה המשק נמצא ולאן אתם המשק משווקים? נמצא במושב שדה יצחק. לבורסות אנחנו התחלנו לשווק, אנחנו מייצאים באופן עצמאי. אז את השינוע אנחנו עושים מאיזה חברה, והפרחים מגיעים לבורסה בהולנד, נמכרים, ושם לזכותם יאמר. אבל עכשיו, כשהבנות, הנכדות עובדות וכולי, לאן אתם משווקים בארץ? מי שיתקשר לטלפון על המסך. אז יפה, אז זה מה שעשו, קבוצות רכישה, ובאופן ישיר הם משווקים להם. באופן ישיר. עכשיו, זה רק, בואו נגיד, בסנונית הראשונה, זה צריך להמשיך בסדר גמור, אז הנה הטלפון שלכם עכשיו על המסך, המשק של אברהם. תתקשרו, תזמינו. תגיד שאלה, כשאתה שומע, גם ברק וגם אני נשנשנו את העגבניות שלך, זה כמו סוכריות. כשאתה שומע שחיילי צה"ל אוכלים עגבניות מטורקיה, השבוע ראיתי פוסט כזה בפייסבוק, מה אתה חושב לעצמך? אני חושב שזה חמור מאוד.
כי לא יעלה על הדעת שעושים את היבוא הפרוע, ומאידך פה משמידים תוצרת. זה לא יעלה על הדעת. זה גם לא הגיוני. בסופו של דבר, אם אתה שואל את השאלה הזאת, זה יתנקם בכל אזרח ואזרח במדינת ישראל. שאנחנו לא נהיה, אז תהיה תחרות עם היבואנים, אבל לא ב2 שקל ו3 שקל, זה ב100 שקל. אתה רואה את הגיל הממוצע של החקלאים. כל פעם שבא לפה דור שני או שלישי, אנחנו מחבקים אותו, כי אנחנו יודעים כמה זה לא פשוט. כן, אבל הוא זכה, הבת שלו... נכון, זכיתי אבל הנכדה באה לעזור. תשאל את הנכדה האם היא רוצה לקחת עליה את המשק, וזאת תהיה עבודתה, בעוד 99-1 שלו. אברהם, תודה. תודה גם לכם. זה הטלפון, תזמינו. אגב...